שתיים, שלוש, חמש נקודות מהעמדה הראשונה לעמדה השנייה. תתרכז. שבע. כדור זהב. עשר נקודות לעמדה השלישית. שלוש עשרה. שש עשרה. וכדור אחרון. שש עשרה נקודות, אלון אגוזי. שכבר, תכף אנחנו נספר, המתמודד השני שלנו, אורי כץ. אתה מוכן? זה לדרך. אחת. שתיים. שלוש. חמש נקודות לעמדה השנייה. שבע. תשע. אחת עשרה. וכדור זהב, 11 נקודות לעמדה השלישית. 14, 17, 20 וכדור אחרון, 24 נקודות, אורי כץ, אתה עולה לגמר הגדול, כל הכבוד, אלוף, מזל.